אז מה יקרה באחרית הימים? יש לנו נבואות רבות ומגוונות על הרבה דברים טובים, נפלאים, שמימיים, שימצאו להם ביטוי מושלם על פני אדמות באחרית הימים. בבוא ממלכת אלוהים בקרבנו. עמוס הנביא התנבא ואמר ככה בסוף הנבואה, פרק ט' בפסוק 11, מדובר על שיקום ישראל ושגשוג גלובלי בסוף הימים. ביום ההוא, מבטיח אלוהים, אקים את סוכת דוד הנופלת. הוא לא מדבר על בית מקדש. יכול להיות שיהיה מקדש, אבל השפה הנבואית, לפחות בפיו של עמוס, ביום ההוא, אקים את סוכת דוד הנופלת. זוכרים את סוכת דוד? כשדוד המלך קם והפך להיות למלך על כל 12 שבטי ישראל, כי הוא התחיל מעל שבט יהודה בחברון. ואז 10 השבטים הצפוניים ביקשו ממנו לבוא ולמלוך גם עליהם. הוא ארז את כולם ביחד, העביר את בירת, עיר הבירה שלו לירושלים, כבש את יבוס ובנה לו סוכה קטנה. בנה לו מין אוהל, מין משכן נייד, ושם הוא שם את ארון הברית. שם הוא עבד את אלוהים. משם זה התחיל, הרבה לפני המקדש, שדרך אגב אלוהים אף פעם לא ביקש מדוד לבנות לו. זה היה הרעיון של דוד. זה מה שישוקם ביום ההוא. אקים את סוכת דוד הנופלת, וגדרתי את פרציהן, והריסותיו אקים, ובניתי אקים מעולם. למה? תמיד יש סיבה. למה? למען ירשו את שארית אדם. יכול להיות שזה אדום, אבל בלשון המקורית יכול להיות שזה היה אדם. כל שארית בני אדם, וכל הגויים אשר נקרא שמי עליהם. נאום אדוני. שיקום ישראל באחרית הימים הוא כדי להביא לשיקום גלובלי. למען ירשו את שארית אדם וכל הגויים אשר נקרא שמי עליהם. הלוואי שנגיע בקרוב בימינו לשיקום סוכת דוד הנופלת ונראה את שיקום האומות עליו נקרא שמו.